כיף. עד מצטרפת אחר כך קצת. בטן, בטן, בטן זה ייכנס לך, רגל בטן זה נכנס. לכולם, כן. טוב, טוב. כן, גם אתה, הוא מוסר לתוך השולחן. אם אתה כבר בשליחה, אתה לא יכול לעבור את הדרך. אין מצב בחיים. אם לא, למי תאמץ את הפילי שם? עוד פעם, אתה בתוך השולחן, חבל. לא בתוך הקווים של השולחן. או לצד, גם אם שחקן מגיע לשם, אז אחר כך לשם, תפתינו כבר רגל, אתה מבין? הוא איבד שיווי משקל. בדיוק, ולא חייב חזק לזה, טוב? אבל באמצע, שחקן ברמה, והוא אפילו לא מתאמץ. אתה רואה, לאמצע לא תצליח. אני אומרת לו לא לתת
הוא רוצה בכוח. אז אתה תפתח, תחזיר עוד שופ. תחזיר עוד שופ כי יבוא לך על הזווית. אתה אוהב. אתה בסדר? טוב, נתחלף. מה זה? לרייך? להבריש, להבריש מהר, לא להחזר יותר לאט, יותר מהר. וואה, כן, כן, הוא חזק. עכשיו, את הפחד מהחטאות לשם. הפוך, אם יוצא לך זה כאילו הדברשת מספיק מהר. טוב, תזכור, גם אם תחתיב 2-3, תמשיך אבל. להבריש יותר מהר. או וואה, הוא ברמה גבוהה, אני אומר לך. לא לזלזל, מרינה, הוא ברמה גבוהה. אם הוא היה מתאמן 5 פעמים בכלל, היום הוא היה ברמה גבוהה. להבריש, רגע, פחדת, אמרת אני רק אחזיר, לא, להבריש. אל תפחד, תמשיך עוד יותר. תחתיך 2-3, אבל אתה תבריש כל מכה. רואה? יפה, לא, לא, נקודה שלא. אה, כן? לא רחוק. מה היה חסר לך? קצת יותר הברשה. להבריש פחות קדימה, יותר הברשה, לא לפחות מהברשה. כמה שיותר מהר, ונראו את הבזק. אתה תבין שאתה לא יכול להחתיא, טוב? הכדור יפה למטה. לא, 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 תמשיך להבריש אותם, יפה. אה, יפה, יפה. וואה. להבריש, להבריש, פחדת. יפה, אבל יפה. יותר מהר, יותר מהר, אתה עושה לאט. להבריש, תומר. עכשיו טוב, רגע, ליאו. טוב, מרינה, סוף יום, נגיד. אה, סטופ? היה סטופ? נו, תחליטו ביניכם, יאללה, נו, לא יודע. זה לא הבן זה.
שבר את הרגל. גם אני. לא הבנתי מה זה. איך תתחלה מולי בראשון? תודה רבה למרינה, כל הכבוד. כולם מצלמה, כולם מצלמה בבקשה. יאללה, עושה פה סדר.